עכשיו, עכשיו שומעים. אני רכזת לובי בפורום לדו-קיום בנגב, ואנחנו עשינו מחקר על המצב של המעונות היום ספציפית בנגב, על החסמים, זאת אומרת ביישובים המוכרים בנגב. בדרך כלל כשמדברים על הנגב אז מזכירים את הריסות הבתים וחוסר תשתיות וכולי. היום אני רוצה דווקא לדבר על היישובים שהם כן מוכרים, שיש בהם מועצות מקומיות שכמעט, בוא נגיד, מספר ההריסות הוא נמוך. אז המצב של מעונות היום כפי שהוא נמצא, כפי שהוא בעצם במקומות אחרים בארץ, הוא במחסור מאוד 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 גדול. השנה אנחנו מדברים על 13 מעונות בלבד בכל היישובים בנגב. אנחנו בנגב מדברים על שתי מועצות אזוריות, שמועצת אל-קסום ונווה מדבר, שיש בהם רק מעון יום אחד שפועל. יש מעונות שהן בתכנון, זה אנחנו יודעים. ברהט, עיר של 70,000 תושבים, אנחנו מדברים על 4 מעונות בלבד. לקיה, היישוב שבו אני גרה, יש מעון יום שנבנה אבל ומוכן, וכבר שנה שהמעון יש לו זמן, מה? לא עובד. אמהות מתלונן, אנחנו מדברים על אחוז, בנגב אנחנו מדברים על אוכלוסייה של בערך 290,000 בדואים שמתגוררים בנגב היום, ועל אחוז מאוד גבוה של ריבוי ילדים. אנחנו גדלים כל שנה בערך 10,000 ילדים חדשים. אנחנו ברוכי ילדים. אנחנו ברוכי ילדים באופן שהוא מאוד קיצוני. באופן שהוא מאוד טוב. תלוי, תלוי טוב. צריכים להספיק לשמוע את התגובות של הממשלה, משרדי הממשלה. בסדר, אבל רק שנייה, אני רוצה... עד שהיא הגיעה מהנגב, אנחנו נשמע אותה עד הסוף. כל הקרדיט. אני רוצה לספר על, כאילו, להזכיר חלק מהסיבות שזה מתעכב. סיבה מאוד גדולה וראשית זה סכסוך קרקעות, סכסוכי קרקעות שקיימים בין המדינה לבין התושבים. סיבה